שלוש מניות לחודש ספטמבר 2023 חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. כאן אדם, אם אנחנו פעם ראשונה נפגשים, הערוץ הזה מדבר בעיקר על שוק ההון ועל השקעות. היום אני אספר לכם על שלוש מניות שאני קונה ואקנה לאורך חודש ספטמבר. למי שחדש, שימו לב שהפוקוס הוא לא, מה המניות יעשו בספטמבר, זה ממש לא מעניין אותי, לאף אחד בעולם אין דרך באמת לדעת. פשוט אני חושב שעכשיו, בזמן הנוכחי, למרות שספטמבר זה חודש קצת בעייתי לשוק המניות, המניות האלה הן במ� הן אה, יכולות באמת אה, לעלות ולהצליח ולעשות לנו הרבה מאוד כסף. אז אני ממש מקווה שתיהנו מהסרטון הזה. המון המון ערך, המון המון חומר, תוודאו שאתם מרוכזים, שאתם מקשיבים, שאתם נשארים איתי לסוף הסרטון, כי יש הרבה מאוד מידע שריכזתי עבורכם, אין את זה בשום מקום אחר, חברים. אז בבקשה, אה, תפרגנו בלייק, תירשמו לערוץ אם עוד לא עשיתם את זה, תעבירו את ההתראות להכל, ואנחנו נפגשים מיד אחרי הפתיח. תודה רבה שחזרתם חברים, כמו תמיד אני רוצה להזכיר לכם שלא מדובר בתוכן שנועד על מנת להגיד לכם מה לעשות, מה לקנות, מה למכור, אלא רק להעשיר את הידע שלכם, אין לראות באמור ייעוץ פיננסי. בנוסף, אם אתם מחפשים תהליך ליווי, קורס מקצועי ומסודר שגרום לכם להשקיע כמוני, בצורה שבה אני עובד, שיטה שנקראת השקעות ערך, היא עובדת המון המון שנים, הרעיון בה זה בעצם לקנות עסקים איכותיים, לקנות אותם במחיר זול ולהחזיק לתקופה ארוכה. לא צריך להיות סופר אקטיבי, השיטה מאוד הגיונית, היא תעבוד גם בעוד 50 שנה, כלומר, אתם עושים השקעה עכשיו פעם אחת בידע שלכם כמו שצריך, סוגרים הכל בצורה הרמטית, לומדים בצורה מקצועית באופן אישי. קורסים דיגיטליים זה גם מכשיר מעולה, אני לא עושה את זה. לפי דעתי, הרבה מאוד אנשים מתחילים פה יש את המחויבות להגיע לשיעורים, לעבור את התהליך, לשאול שאלות, וכמובן שנשארים בקשר למשך uh, כל החיים. אז אני ממש אשמח, uh, אם זה מעניין אתכם, תבדקו למטה בתיאור את הפרטים לקורס, תשאירו הודעה ונדבר כבר בימים הקרובים. Uh, טוב, חברים, אנחנו מתחילים עם המניה הראשונה שלנו, מניה שנכנסת לתיק ההשקעות שלי וככל הנראה תמשיך uh, להיות חלק ממנו. המניה הזאת היא מניה אינפייס, אוקיי? החברה הזאת בעצם היא מתעסקת באנרגיה סולארית, בהתקנה של מערכות חכמות לבתים שמפיקות אנרגיה נקייה בעזרת השמש. זו המנייה הגרועה ביותר מבין המניות שיש במדד ה-SNP 500, מבחינת הביצועים שלה ב-2023. זה שהמנייה עם ביצועים גרועים, זה בדרך כלל כי השוק יש לו אה, פוקוס לפרק הזמן הקצר, וברגע שהחברה דיווחה על תוצאות גרועות והנמיכה את התחזיות שלה לרבעון הקרוב, שבו ככל הנראה... המכה תתחיל להיבלם, ככל הנראה שם אנחנו נראה את הרצפה של, התח... של התוצאות שלה ומשם לאט לאט אנחנו נתחיל לראות איזושהי מגמה של גדילה. אז הטיקר הוא ENPH, אנחנו יכולים לראות את הביצועים בחמש שנים האחרונות, 2,883 אחוז, לפי דעתי בין המניות הטובות ב-S&P, אם מסתכלים על זה מהזווית הזאת, התחום הזה היה בנסיקה מטורפת אה, לאורך השנים. 2,800 אחוז בחמש שנים חברים, זה אומר שאם שמתם אלף דולר, זה הפך להיות 28 אלף דולר, שזה פשוט מטורף בחמש שנים. הלוואי שכל ההשקעות שלנו יראו משהו כזה, זה באמת תוצאות חריגות, זה לא שאני נכנס כי אני מצפה למשהו דומה. ברור שמהנקודה שבה אנחנו נמצאים עכשיו זה יהיה קצת יותר בעייתי, אבל אם לא אמרתי בהמשך, אנחנו נדבר, אנחנו נדבר טיפה על הווליואציה של אינפייס ומה ריאלי לצפות מהמנייה לפרק הזמן הנראה לעין. אז כן, הם מתקינים מערכות כאלה חכמות על הבתים ונותנים מעטפת שלמה ללקוחות, הם פועלים בארצות הברית, יש להם גם שוק לא קטן באירופה והמטרה להמשיך להתרחב לשם. אז כל ההתקנה הזאת היא בעצם נועדה על מנת להפיק אנרגיה בצורה נקייה יותר, יש אנשים שזו המטרה הזאת, היא חשובה להם, ובנוסף אפשר לחסוך ככה כסף ואפילו לייצר הכנסה. לפי חברת סולארד שהיא המתחרה שלה, אנשים שמתקינים את המערכות האלה, זה נדרשת פה השקעה לא קטנה. של כמה עשרות אלפי שקלים לכיוון המאה אלף שקל צפונה, תלוי בגודל, בצורך, בבית, בהרבה מאוד פרמטרים שונים, אבל בגדול אחרי בין 6 ל-8 שנים ההשקעה אמורה להתחיל לחזור, וזה נהיה ממש מקור הכנסה לבית, וכמובן כל המטרות האקולוגיות והפחתה בצריכת החשמל וגם מקור אנרגיה חלופי, ככה שזה מאוד מאוד נחמד. ענפי זה החברה המובילה בתחום, ובגלל זה גם המנייה שלה נראית איך שהיא נראית. אחד האתגרים שהחברה... חובה בשנה האחרונה ובגלל זה הביצועים שלהם כמו שהם, אז זה בגדול הכדאיות לפרויקטים האלה יורדת בגלל עליית הריבית, אנחנו יכולים לראות שהריבית נמצאת באיזשהו פיק של ה-20 שנה האחרונות לפי הגרף הזה. כל מה שקשור לגבי הריבית הוא איזושהי תעלומה מסוימת שממשיכים לסקר אותה באתרי החדשות וביוטיוב הפיננסי, כשאנחנו נקבל הודעה כזאת אחת לחודש, חודשיים לגבי איך המדיניות של הפד ממשיכה, הכל תלוי באינפלציה ובקצב בלימת המחירים, אבל כשלמשפחה יותר יקר לממן את ההתקנות האלה, הם חושבים פעמיים והם דוחים רכישות לא חיוניות ויקרות מאוד. בסגנון של אינפייז וכל ההתקנות האלה לעתיד. זאת אומרת שלא רק הם חווים שם קושי, אלא גם החברות המתחרות, וזה ככל הנראה, אנחנו נראה בלימה של התופעה הזאת או של האתגר הזה, ברגע שג'ירום פאון יחליט להפוך את המגמה לטובת השוק. בנוסף uh, גם קליפורניה שזה לפי המחקר שלי השוק החשוב ביותר לפאנלים הסולאריים uh, מקשה קצת על השוק וחותך בהכנסות למי שמתקין בתים, uh, מתקין בתים, מתקין את הפאנלים על הבית שלו מעתה ואילך, uh, כנראה uh, מיסים יותר גבוהים על מנת לממן פרויקטים אחרים, לקליפורניה כן חשוב העניין של האנרגיה הירוקה. אבל כרגע הם דווקא באיזשהו חיכוך מול הענף הזה שטוען שאם אתם תמשיכו במדיניות הזאת אתם רק תקשו על הענף ואתם בעצם פוגעים במטרה שאמורה לשרת את כולנו. ככה נראים הביצועים של מניית אינפייז בשנה האחרונה, באמת מניה בעייתית. ואנחנו יכולים לראות את הצפי לגדילת ה-EPS שלה בהמשך, לפחות לפרק הזמן הקצר הזה יש הרבה מאוד אנליסטים שמסקרים אותה. כשאנחנו רואים שלפי הממוצע של 22 אנליסטים, ב-2025, בסוף השנה, המניה תגיע לרווח למניה, ל-EPS, של 8.6 דולר. למי שלא יודע מה זה EPS, זה בעצם נתון פונדומנטלי מאוד מאוד חשוב, שאנחנו יכולים לראות שהמניות עוקבות אחריו, אם אנחנו מסתכלים על פרקי זמן מאוד ארוכים. כלומר, אם ה-EPS עולה, המניה עולה. זה... ככה על רגל אחת, ממש על רגל אחת, אבל אנחנו רואים את מגמת הגדילה, אפשר גם להסתכל על מגמת הגדילה ההיסטורית בכל מיני אתרים פיננסיים כאלה ואחרים, הראיתי לכם את זה כבר בסרטונים קודמים, שהם צמחו נורא נורא יפה, והצפי הוא שהשנה הזאת אנחנו נראה צמיחה רק של כ-8 עד 10% ב-EPS, אבל לאחר מכן אנחנו נחזור לגדילה של 30%, מה שיביא אותנו לאזור ה-8.6 דולר למניה. החברה גם מאוד רווחית, היא עברה מחברה הפסדית לחברה רווחית באזור 2018-2019, לכן היא לא צריכה להיכנס לשוק החוב המאוד לא אטרקטיבי עכשיו, על מנת לממן את הפרויקטים העתידיים, וזה עוד משהו שאתם יכולים להסיר. דאגה מלבכם, אתם לא משקיעים פה באיזשהו עסק שצריך להוכיח את הרווחיות שלו, אלא בעסק שכבר נמצא במדד ה-S&P 500 והוא כבר מייצר רווחים. בואו נסתכל פה על וליואציה קצרה שנעשתה על ידי אנליסט שכתב את הכתבה באתר ברונס, אתר שאני משלם עליו כדי לקבל תוכן פרימיום איכותי שקשור להשקעות, מי שמחפש דברים דומים, אני לא מרוויח מזה שום דבר כי אין לי לינק שותפים להם, ספציפית, אבל אם תעשו את זה בכיף, אתם תלמדו המון המון חומר חדש, ולפי בעצם מתחשב בגדילת ה-APS כמו שאתם רואים פה. Uh, הוא יותר uh, מאמין, לפי הכתבה, שה-APS יגיע לכיוון התשע, אז uh, יותר אופטימי טיפה מהקונסנזוס, נקרא לזה ככה. 10% צמיחה בשנה הזאת, זהו היה ולאחר מכן חוזרים לקצב צמיחה של 30, והוא טוען שמכפיל רווח הגיוני עבור החברה הזאת, בגלל האיכויות שלה, ובגלל הקצב הצמיחה החזוי שיש לה, הוא לכיוון ה-25. זאת אומרת, אם, אם אנחנו ניקח 8.6 כפול 25, מחיר המניה יכול להגיע לכיוון ה-214, אולי אפילו 220 דולר. עד לסוף 2025, שזה נשמע עוד הרבה מאוד זמן, אבל זה בסך הכל עוד שנה וחצי, וזה אה, בפוטנציאל, מהמחירים שאנחנו רואים עכשיו, צמיחה של בין 70 ל-80 אחוז במחיר המנייה, ותוך שנה וחצי, מי לא היה חותם על זה. אז אה, אני מקווה שזה מה שיקרה, כמובן זה לא בטוח, אבל אה, אני מקווה שזה מה שיקרה. בנוסף, uh, אינפייס פייס ברבעון האחרון מאשרים תוכנית בייבקים, כלומר הם מאשרים תוכנית של מיליארד דולר, הם לא היו יכולים לעשות את זה אם היו להם בעיות על המאזן, וזה בעצם הולך לתמוך במניה ולהגדיל את ה-EPS אפילו יותר מהר, למרות שהשוק הוא קצת uh, חלש מה שנקרא. ואנחנו יכולים לראות גם את ההתפלגות הגיאוגרפית של החברה מבחינת הכנסות. רוב ההכנסות היום, כמו שאתם יכולים לראות, 1.7 מיליארד מתוך 2.3 מיליארד, מגיע מארצות הברית. דווקא השוק האירופאי לטענ הוא השוק עם הפוטנציאל צמיחה יותר גדול, בגלל ששם האירופאים מתעדפים את המטרות האקולוגיות האלה בראש, ונותנים הטבות בהתאם, וכנראה שאם אנחנו ניפגש פה בסרטון על אינפייס בעוד עשר שנים, ההכנסות שלהם כבר יתפלגו בצורה יותר, נקרא לזה, שוויונית בין האזורים השונים בעולם, שארה״ב מהווה כ-30-40 אחוז, אירופה ושאר העולם גם כן מהוות משקל דומה. זהו לגבי אינפייס, אנחנו עוברים למניה הבאה. המניה הבאה שלנו היא מניה שעשתה הנפקה ממש לא מזמן, החברה הזאת נקראת שרק נינג'ה. אם יש לנו פה נשים בקהל, אני יודע שלא הרבה נשים מקשיבות לי, כי התוכן הזה יותר, לא בכוונה, כן, אבל הוא טיפה יותר גברי, אבל המניה הזאת יותר נשים יוכלו להתח... להתחבר. בעצם לחברה הזאת קוראים שרק נינג'ה, כבר השמות האלה אמורים ככה לצלצל מוכר גם לגברים, כן, זה לא בקטע, אתם יודעים. המנייה עולה 35 דולר, החברה עשתה הנפקה ממש לא מזמן, הם בעצם עשו ספינוף מחברה שנקראת JS uh, Global, אם אני לא טועה, גם כן חברה של uh, מוצרי צריכה, כן, JS Global, חברה מהונג קונג, אז הם בעצם עשו ספינוף, ועכשיו אתם יכולים להשקיע בשארק נינג'ה באופן עצמאי. אז מה זה שרק נינג'ה? זה בעצם שני חברות, הראשונה היא שרק, אלה הם המוצרים של שרק יותר במוצרים החשמליים, מוצרי טיפוח, מוצרי ניקיון, אנחנו בטוח מכירים את החלק מהמוצרים האלה שנותנים תחרות, למשל חברת דייסון, אז יש להם את כל מה שקשור לטיפוח שיער, לפנים, למייבשים, דווקא פה יש גבר בפרסומת שזה לא ציפיתי לראות, אבל המייבשים שלהם, אתם רואים, זה כל מיני מוצרים כאלה של... טיפוח לאישה, מותג מאוד מאוד חזק. בנוסף, כל מה שקשור לשואבי אבק, כן, אז גם פה הם בשוק הזה מאוד מאוד חזקים, ממש תחרות של ראש בראש עם חברת דייסון. והמוצרים האלה הם בסך הכל מאוד מצליחים, זה מבחינת חברת שרק, אתם יכולים כמובן להסתכל באתר ולראות גם את ההצעת ערך שלהם, גם את הטכנולוגיה במוצר, גם את התמחור, גם את המבצעים, הם מוכרים בצורה גלובלית, גם מתחרים באיירובוט במובן מסוים, מוצרים באמת מאוד מאוד איכותיים שלאט לאט תופסים יותר ויותר. נתח שוק. אז זה לגבי שרק, החברה השנייה היא אפילו עוד יותר מוכרת, זאת חברת נינג'ה, שתסתכלו במטבח שלכם, ככה נראה יש לכם מוצר שלה, אם זה בלנדר או אם זה, ה... אתם יודעים, לא, לא קוראים למוצרים שלהם בשם, פשוט אומרים, תדליק את הנינג'ה. אני לא מתעסק בזה יותר מדי, אני יותר בצד שאוכל, פחות בצד שמכין, אם אתם מבינים למה אני מתכוון, אבל כל הבלנדרים האלה, כל המכונות גלידה, לחברה הזאת יש פטנטים בכל התחומים האלה, כלומר, נכון שהתחום הזה של... מוצרים למטבח הוא מאוד מאוד תחרותי ומאוד מאוד רחב, אבל הם בין המובילים ללא ספק, ויש להם פשוט כמות מטורפת של מוצרים בכל התחומים האלה, גם בכל מה שקשור לגרילים בחוץ, לעל האש, כל התחום הזה הם מקיפים אותו, ועכשיו אתם יכולים להשקיע בחברה הזאת באופן ישיר. כן, טוסטים, טוסטרים דווקא בזה אני קצת יותר מבין, המוצרים שלהם לא זולים, אבל אנשים משלמים פרמיה על האיכות של המוצר, נקרא לזה ככה. יש לנו גם מצגת משקיעים של החברה שעלתה בכמה חודשים האחרונים בגלל שההנפקה חדשה, אנחנו יכולים לראות שההכנסות מגיעות כבר כמעט ל-4 מיליארד דולר בשנה והן מתפלגות פחות או יותר חצי חצי עם עדיפות קלה לשארק. חולשים, איך אומרים חולשים? כן, על 27 קטגוריות שונות גם במוצרי אלקטרוניקה כמו שואבי אבק, רובוטיקה. פנים למיניהם וגם מוצרים למטבח. אז יש להם פה המון המון מוצרים וככל הנראה בעוד כמה שנים יהיה להם יותר מוצרים. מ-2008 ל-2022 התחום הזה שהוא רווי בתחרות ואתם יודעים הוא צריך את הצרכן החזק והכל. מ-2008 עד 2022 שזה 14 שנים החברה הזאת צומחת ב-20% בממוצע לשנה מ-250 מיליון דולר לכמעט 4 מיליארד דולר בסוף 2022 וזה פשוט נהדר. פה אנחנו יכולים לראות את ההתפלגות הגיאוגרפית שלהם, כמובן שרוב ההכנסות מגיעות מצפון אמריקה, חלק גדול מאוד מגיע uh, מה-UK, מבריטניה, כמעט 500 מיליון דולר במכירות בשנה, ושאר העולם גם כן מקיף חלק מההכנסות, ואתם יכולים לקבל בצד השמאלי של הגרף גם את ההתפלגות ההכנסות uh, מבחינת מוצר, אנחנו רואים שוב שלשאר יש טיפה יותר נתח שוק, ונינג'ה מיד לאחריהם. Uh, קיצור, חברה uh, שנותנת גם גיוון לתיק וגם נסחרת במחירים. מאוד אטרקטיביים, אז בואו נדבר באמת טיפה על המחיר. לפי האתר ברונס, אז יש פה ציטוט, It's a gem that's about to be discovered, כלומר ההנפקה שלהם נעשתה בשקט, כנראה לא בצורה המסורתית, לא גררה הרבה analyst coverage, כלומר המנייה היא לא מסוכרת ברמה, אתם יודעים, יותר מדי מפומפמת, לעומת אולי ARM, שכולם מדברים על ההנפקה שלה, או אלף ואחד הנפקות אחרות שקרו בין 2018 ל-2021, ובגלל זה אנחנו יכולים לקנות עדיין את המנייה במחירים יחסית סבירים. אז אנחנו רואים פה שהפורטפוליו מנג'ר את מדיסון אבניו יו פרטנר זו איזושהי קרן גידור which holds the stock he says the stock remains inexpensive because of the way it went public and the lack of analyst coverage בדיוק מה שאמרתי he thinks share could hit 50$ כאילו 50$ or about 16 times uh, his 3.2 דולר פר שר פרוג'קשן, 4,024 ארנינגס. בקיצור, הוא חוזה שה-EPS הולך להגיע ל-3.2 בסוף 2024, והשוק יכול להעניק מכפיל של 16, מה שיביא אותנו בערך ל-50 דולר למניה. המניה כרגע ראינו נסחרת ב-35 דולר, ככה שגם פה בפרק זמן יחסית קצר אפשר לעשות הרבה מאוד כסף. שוב, אנחנו לא בהכרח מתכננים להחזיק שנה וחצי, ואם זה לא קורה אז אנחנו מוותרים על המניה, אבל אה, הכיוון הוא בהחלט מאוד מאוד... מעניין. אנחנו עוברים למניה השלישית, אני מקווה שאתם נהנים עד עכשיו, אם עדיין לא עשיתם לייק, אז זה מאוד מאוד יעזור לי אם תעשו עכשיו. אנחנו עוברים למניה השלישית, וזו המניה שמקבלת הרבה מאוד כבוד, הרבה מאוד מקום בערוץ שלנו, ואנחנו ממשיכים לדבר עליה, וככל הנראה נמשיך לקנות אותה גם בחודש ספטמבר 2023, והיא תהיה מניה דיסני. מה שאתם רואים פה עכשיו זה הגרף של מניה דיסני בעשר שנים האחרונות, אז אם היינו נפגשים לפני עשר שנים, אומנם היינו עושים קצת כסף, 60 דולר היא הפכה ל- אבל בעשר שנים זה ביצועים די מזעזעים, אם אנחנו משווים את זה לאלטרנטיבות אחרות, או אפילו למדד ה-S&P 500 כולו. ואנחנו רואים שבשיא המגפה, 85 דולר למניה, עכשיו אנחנו במקומות אפילו גרועים יותר מזה, כשאתם יודעים, חלק גדול מהעסק של דיסני היה מושפע מאוד מהמגפה, כמו הפארקים ובתי הקולנוע ודברים כאלה שפשוט נסגרו מבלי התראה חדשה. אז למה כל זה קורה? בואו נעשה קצת סדר, יש הרבה מאוד בעיות לדיסני, כתבתי לכם פה אותם ככה ממש על קצה המזלג. אז קודם כל, כבלים זה עסק בדעיכה, תכף אנחנו נדבר טיפ-טיפ-טיפה על מספרים, סטרימינג, הם מנסים להתחרות בסטרימינג עם נטפליקס, שזו ככה הדוגמה הברורה לאן הם רוצים להגיע, זה מפסיד הרבה מאוד כסף. כלומר, קצב גידול ההכנסות הוא קטן יותר מקצב גידול ההוצאות, ופה דיסני חייבת לעשות סוויץ'. עוד סיכונים, זה כל מה שקשור לפוליטיקה ותרבות ה-woke, שהרבה מכם לא אוהבים, הרבה אולי לא אכפת להם, אבל בסופו של דבר זה יוצר איזשהו אנטי מקהל מסוים שיש לו כסף בכיס והוא נגד. דיברנו על זה בעבר, היו להם גם חיכוכים עם דה סנטיס, אחד המועמדים לנשיאות ארה״ב. הסרטים האחרונים גרועים, חובות ברמות גבוהות, שוב אחרי הקורונה כדי לשרוד אז הם לקחו ערימות של חובות והם נמצאים עכשיו במאזן די בעייתי. הדיבידנד נעצר ב-2020, זה נראה כאילו זה היה אתמול, אבל עברו כבר כמעט שלוש שנים וכרגע אנחנו לא יודעים מתי הוא יחזור. השמועות הוא שבסוף 2024, סליחה, בסוף 2023 הדיבידנד יחזור, שזה לפי דעתי גם כן איזשהו סימן בכלל לא רע למניה. ויש לנו חרם של כותבים ושחקנים בהוליווד, בעצם שביתה עד סוף השנה פחות או יותר, למי שמעניין אותו לדעת למה זה קורה. Uh, בגדול כל מיני עניינים של חוזים, כסף, עניינים כאלה, והחשש שבינה מלאכותית הולכת להיכנס לתוך התחום הזה ולהחליף למשל את הניצבים. כל מיני שחקנים שככה הם התחילו את הדרך שלהם ולאט לאט התפרסמו, אז היום החשש הוא שיוותרו על השחקנים האלה בגלל הלחץ של המשקיעים, בגלל הלחץ לעשות את המניה היותר רווחית ויותר מוצלחת, יזרקו אותם וישימו במקום זה מחשב, ואנחנו בתור צופים לא אמורים להרגיש בהבדל אחרי שיעשו את כל העריכות ואת כל, העריכות ואת כל העניינים הט <אם> כן, אז אנחנו uh, צריכים להבין שדיסני נמצאים בבעיות, בגלל זה המניה נראית איך שהיא נראית, אבל הם החזירו את בוב אייגר, המנכ"ל המיתולוגי והאהוב והמצליח, על מנת uh, לשקם פה את הדברים, ואנחנו כבר רואים uh, התחלה של פעולות שהוא עושה. קודם כל מתחילים פיטורים בדיסני, אנחנו כנראה נראה את ההשפעות על זה בדוחות ברבעונים הקרובים, אבל דיסני תפטר קרוב ל-7,000 עובדים ב-2023, ובנוסף הם חותכים בתכנים, תכנים חדשים לא יצאו כנראה עד סוף 2023, לפחות לא בכמויות ולא איזה שהם שמ, שמות גרנדיוזים, גם בגלל הסטרייק הזה בהוליווד, הם גם מבטלים תוכניות. Uh, שפחות עבדו, מוותרים על תכנים שקשורים לספורט, שפחות עבדו, עושים הכל על מנת להתייעל, על מנת לחזור להיות רווחיים ולחזור לקצב של uh, צמיחה. בואו נסתכל טיפה פה על ה-Operating Income ולוס של דיסני ברבעון השלישי של 2023, אז אנחנו יכולים לראות שה-Linear Networks, שזה בעצם ערוצי הטלוויזיה של דיסני, שזה ABC, והערוצים של דיסני המוסרותיים ו-Nature Geographic, ונראה לי ערוץ, אם אני לא טועה, קוראים לזה FX. בקיצור, רשת של ערוצים, כל התחום הזה נמצא בבעיה, בבלגן, מה שכן, אנחנו יכולים לראות שהעסק המצליח ביותר של דיסני, הוא הפארקים, שצריך לדבר עליו גם כן בנפרד, תכף נעשה את זה. כאן אנחנו יכולים לראות את ההכנסות של דיסני ב-2022 לפי אה, סגמנט, וגם פה אנחנו רואים שהמדיה אין אינטרטיימנט הוא בעצם לוקח את רוב העוגה, והפארקים לוקחים בערך שליש מההכנסות, אחראים כיום לשני שליש מהרווח התפעולי. וזו התמונת מצב לגבי ההתפלגות ההכנסות של דיסני. שימו לב שהפארקים נמצאים בגדילה מאוד מאוד יפה, יש לנו פה גרף מסטטיסטה משנת 2008 עד שנת 2018, אנחנו יכולים לראות איך ההכנסות של הפארקים הולכים למעלה מ-11 מיליארד ל-20 מיליארד, וזה היה ב-2018. אני מחזיר אתכם רגע לגרף הקודם, אנחנו רואים שהיום הפארקים הם כבר בכמעט 29 מיליארד דולר הכנסות בשנה. עם ריבאונד יפה אחרי הסגרים של הקורונה, ככה שזה העסק הבאמת מצליח של... דיסני. מבחינת uh, כל מה שקשור ל, uh, נקרא לזה, לכבלים, כן? אז השוק הזה נמצא במגמת דעיכה, זה היה העסק הכי מכניס של דיסני והכי רווחי בעבר. אנחנו רואים לאחרונה את המלחמה שיש להם מול uh, חברת צ'רטר, יכול להיות שזאת רק ההתחלה, בגלל שהם מורידים יותר ויותר תכנים ומעבירים אותם לפלטפורמות בתשלום, פלטפורמות DTC של סטרימינג וכאלה. צ'רטר פחות אוהבים את זה והחברות מתקשות להגיע להסכמות, תחשבו שאתם באים להסתכל למשל טלוויזיה, באים להדליק את ערוץ הספורט שלכם, לראות הליגה האנגלית, לראות צ'לסי, לראות יונייטד, מה שאתם אוהבים, ואתם מגלים שהערוץ פשוט לא קיים, הוא לא עובד, אז מה עושים במצב כזה? קיצור, הם צריכים למצוא את הדרך להגיע שם להסכמות, אבל בגלל שהעסק הזה הוא כל כך גדול אצל דיסני והוא נמצא בדעיכה, לא רק הם, הם גם וורנר ברודרס בבעיה ו כל חברות התקשורת, קומקאסט, כולם סובלים מהמגמה הזאת כי זה יקר להחזיק את הכבלים האלה ואנשים עוברים לפלטפורמות כמו יוטיוב והסטרימינג ויש הרבה מאוד אלטרנטיבות היום. אז בגדול, זה המצב, אנחנו צריכים לנסות להעריך את דיסני. בצורה שנקראת חיבור כל החלקים וזה ייתן לנו בעצם את התמונה לגבי כמה הם שווים. אז יש בעצם שלושה חלקים שאנחנו הולכים לדבר עליהם. החלק הראשון הוא בעצם החלק של ה-DTC, של הסטרימינג, אוקיי? אז נוהגים להשוות את דיסני בקטע הזה ל... נטפליקס, ואנחנו יודעים שנטפליקס למשל נסחרים בפי 6.2 על ההכנסות שלהם ביחס לשווי פעילות של החברה, שזה בוא נגיד דומה לשווי שוק של החברה. אם אנחנו נותנים לדיסני מכפיל שהוא חצי מזה, על סמך ההכנסות שיש להם היום מהDTC, אם אנחנו כן צריכים לקחת בחשבון שאנחנו מאמינים שיום אחד זה יבוא, כנראה... התחזית הגרועה ביותר היום, שזה ב-2026 יגיע לברייק איבן, אבל הכוונה שלי שבסופו של דבר דיסני כן תמצא דרך, הם עכשיו עושים את כל המאמץ האפשרי כדי להגיע לזה, כדי שהסטרימינג יהפוך להיות רווחי. אם אתם לא מאמינים שהסטרימינג של דיסני יהפוך להיות רווחי, אז כל ההערכה הזאת היא בעייתית ואתם לא תוכלו להתחבר אליה לכן, תוודאו שאתם עושים את המחקר שלכם. בכל מקרה, על סמך מה שיש לדיסני היום, בלי להתחשב בצמיחה, אנחנו בעצם נותנים לה מכפיל נמוך פי שתיים 74 מיליארד דולר, אוקיי? אם אנחנו לוקחים את העסק של הפארקים, ולפארקים יש יתרון תחרותי מאוד חזק. דרך אגב, אנחנו יכולים לראות שההכנסות פר, או אה, ויזיטר נקרא לזה ככה, פר אורח בפארקים, עלה ב-40 אחוז לעומת 2019, זה בגלל שהכרטיסים התייקרו בהגזמה, דיסני מושכים אליהם רק את האנשים שבאמת יכולים לשלם, ושם הם, אה, מה שנקרא, מפרקים אותם עד הסוף, מפרקים להם את הארנק, אה, בכל מיני אטרקציות, כאילו רכישות בתוך הפארק ועוד קרוזים ובתי מלון ו... ומה לא. וזה שהתורים הצטמצמו כביכול בעונה האחרונה, לא מטריד אותם, לא מטריד את האנליסטים, נראה שהמצב שם טוב בגלל שיש את הפרייסינג פאוור, וזה משהו שהוא נורא נורא חשוב. אז לגבי הפארקים, אם אנחנו נותנים מכפיל של 13.5 על רווח תפעולי של 9.9 מיליארד דולר, כמו שכתוב פה בכתבה, הפארקים אמורים להיות שווים 134 מיליארד דולר. אם אנחנו לוקחים... את העסק של הסטרימינג ואת העסק של הפארקים מחברים ביחד ומורידים את החובות, אנחנו מגיעים למצב שדיסני היום צריכה להיות שווה 86 דולר למניה, שזה פחות או יותר מה שהיא שווה היום בשוק, וזה הערכות נורא שמרניות, אפשר בקלות למתוח שם את המספרים טיפה יותר גבוה, זה מה שהיא שווה אפילו פחות בשוק מהמחירים שאני מראה לכם היום, 86 דולר למניה. אבל אנחנו בעצם בניתוח הזה לא התחשבנו בכלל אה, בעסק של הטלוויזיה, שאומנם הוא בדעיכה, אבל הוא כן מכניס אה, רווח תפעולי של 6-7 מיליארד דולר בשנה, כנראה כבר משנה הבאה, אחרי שהדברים טיפה יתחילו להשתקם, וכשאנחנו לוקחים גם את זה בחשבון, אז מחיר המניה של דיסני אמור להגיע יותר, בהערכות מאוד שמרניות, לכיוון ה-111 דולר למניה, שזה עסק שכן יודע להכניס כסף, שזה מותג מאוד גדול, מאוד גדול וזה לא איזה עסק ספקולטיבי, שאתם יודעים, המצאתי לכם עכשיו מ... משום מקום. היום המניה נמסחרת ב-80, מחיר הוגן לפי תחזית מאוד מאוד שמרנית, זה 111, ככה שמשקיעים מאוד מאוד מתלהבים ממספרים כאלה, וכאן, לדעתי, יותר שווה לקחת את הסיכון. כשאנחנו מתחילים להכניס פה פקטורים טיפה יותר מחמיאים ומנועי צמיחה יותר חזקים, והדברים מתחילים טיפה יותר להסתדר לטובתם, מחיר המניה ההוגן היום יכול אפילו להגיע לכיוון ה-124 דולר. אנחנו נסיים עם השמועות שיכול להיות שדיסני יכולה להיפטר מהצרות שלה ולהחזיר ערך למשקיעים דרך השמועות שאולי אפל יקנו לפחות חלק מהעסק של דיסני את העסק של ה... ערוצי טלוויזיה וממשק את זה ביחד עם המשקפי AR החדשים שלו. יש כל מיני רמיזות לכיוון הזה, יש הרבה היגיון מאחורי המהלך הזה, לא יודע הייתי אומר בין 10 ל-15% סיכוי שדבר כזה יכול לקרות. כל האנטרפרייז ואליו, כל השווי של דיסני היום הוא באזור ה-200-220 מיליארד דולר. זה בערך 7% מהמרקט קאפ של אפל, אפילו אחרי הנפילות האחרונות, ובסך הכל שנתיים של פרי קשלו של אפל יכולות לקנות את כל דיסני. לכן יש הרבה מאוד היגיון מאחורי הדבר הזה, כדי לתת יותר ערך למשקפיים האלה, כדי לתת יותר חוויה, צפייה יותר משודרגת, להיכנס לדור הבא של הצפייה, מה שנקרא, וככה אפשר למכור את החומרה הזאת במחירים יותר גבוהים, להביא הצעת ערך יותר גבוהה, ויש פה איזשהו משהו מאוד מאוד מעניין. גם דיסני וגם אפל לא הגיבו לבקשות של העיתונות לגבי השמועות האלה, מה שכן אנחנו יודעים שבאירוע ההשקה האחרון של הוויז'ן פרו של אפל, בוב אייגר המנכ״ל של דיסני זה שחזר והעריכו חוזה עד 2026 עלה על הבמה, דיבר ואולי זה אומר משהו, בכל מקרה אם דבר כזה יקרה. זה יכול להיות מדהים עבור uh, המשקיעים של דיסני, ואנחנו נעקוב אחרי ההתפתחויות. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, כמובן שזה לא קל להכין סרטונים כאלה, אז המינימום שאני מבקש זה שתעשו לייק, ובמידה ובא לכם עוד תכנים בסגנון הזה, תירשמו לערוץ ותעבירו את ההתראות להכל. תשתפו את הסרטון הזה עם חברים במידה, וגם הם יכולים ליהנות מתכנים מהסגנון הזה, ואנחנו ניפגש פה שוב מחר בשעה 4. אוהב אתכם המון חברים, יאללה ביי.